גם רוצה להביא גור. לגן, זה היום הולדת. רגע עכשיו אני משחרר את הגורים. רציתי, לא חייב, מחר אנחנו לא עבורים. רציתי לישון בבוקר וכל אחרת ילדים בגן. לקחתם שמילה לנסוע עם הבעיה ולפתור את הגן. אבל היא יכולה רק אחרי צורם כי עובד בכלל. אז אמרתי לה, את יודעת מה, זה נבוא ביום שני. ביום שני רצו לנסוע לכינר, אז אני מאוד לא אכלה. אבל אם אני אבוא למרכז בגלל הכלא, אבל פה כולם. בסדר, לא צריך להוסיף את זה.
Thank you.
Thank you.